התוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקובי. העברתו של ערן זהבי לליגה הסינית היא ללא ספק העברה המדוברת של הקיץ. קבוצה של רוני לוי רוצה לנצח הערב ולחלוף על פני סכנין בקרב על המקום הרביעי שהוביל אותה לאירופה, גם אם תפסיד בגמר הגביע. נדבר על הבעלים של הקבוצות, אם בכלל ישנם כאלה, על הסגלים שדיבנים, ונעסוק איך לא באוהדים. אני נמצא כאן מחוץ לאצטדיון, יש פה מומה לא קטנה של אוהדים. טלב טוואטחה זרק משענת על אוהד. דקל קיינן מנסה להרגיע את הרוחות. יש כאן גם שוטרים כבר שהגיעו למקום. מה שעברה בעצם ראינו את אקו ונתניה שמנהלות על ידי העירייה יורדות ליגה. האם אשקלון שגם מנהלת על ידי העירייה, יש פה בכלל לכל קבוצה כזאת, יש את האפשרות הזאת כלכלית מקצועית להצליח בליגת העל? פרשן ערוץ הספורט נדב יעקובי, שלום לך נדב. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב נדב, אנחנו מדברים פה על מכבי חיפה שמינתה את תור כריסטיאן קרלסן למנהלה ספורטיבי החדש, ורצינו לשאול אותך מה אתה חושב על הנושא הזה, האם זה מה שהיה חסר למכבי חיפה? בכל זאת רוני, זה דבר שלא קורה כל יום לפני גמר גביע. אחרי גמר גביע בעצם אנחנו שומעים ששחקן מרכזי בקבוצה, הקפטן, מודיע שהוא עוזב לקבוצה היריבה. בואו נשמע את התייחסות בכל זאת למהלך הזה. מה שבטוח, לקבוצת גואנגז'ו הסינית יש קהל אוהדים חדש במדינה קטנה במזרח התיכון שיעקב באדיקות אחר הכוכב הישראלי. תוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקובי.